העולם הטכנולוגי טס קדימה בקצב מסחרר. המושג בינה מלאכותית הוא כבר מציאות שתופסת את מקומה בהרבה מאוד תחומים. גם למשרד החינוך חדרה הבינה המלאכותית. זה החל לפני 2 כשהנהלת המשרד הבינה שיש מקום לשלב את הטכנולוגיה החדשה בכיתות הלימוד. לא קל לקבל שינויים, בטח כשמדובר בשינוי מרחיק לכת כמו זה. זהו אתגר לא פשוט, שיש בו הרבה הזדמנויות חדשות לפריצה קדימה, אך הוא דורש גם התייחסות לקוד אתי חדש ובדיקה מעמיקה של איך מיישמים את הטכנולוגיה החדשה ומשלבים אותה עם תוכניות הלימוד הקיימות. שלום רב לכם ולכן, אנחנו מחנכים בבינה, הפודקאסט החדש של מחוז המרכז שבמשרד החינוך. אני יוסי אינדור, העורך והמגיש. וכדי לדבר על תהליך הטמעת הבינה המלאכותית, אני מארח באולפן את אורית טאטי, הממונה על התקשוב במחוז המרכז. שלום אורית. שלום יוסי, שמחה להיות כאן. אני שמח שאת כאן. אז הקדמה באמת מפחידה? היא לא מפחידה, היא מרגשת, היא מסעירה, היא מחדשת, היא מציתה את הלהבה הזאת, הלהבה של הלמידה. יש כאלה שיאמרו שהיא מפחידה, כן, יש כאלה שחוששים בהחלט, אבל אנחנו כאן כדי לתמוך, לסייע, ללוות את כל מי שרוצה להתפתח ולהתחדש. איך משרד החינוך גילה את הבינה המלאכותית? אז באמת לפני 2 בערך קמה ועדה בין-משרדית במשרד החינוך שכללה מגוון של מנהלים. הוועדה בחנה, בדקה, מצאה לא מעט דוגמאות מהשדה והביאה את זה לדיונים. בדיונים בעצם המשרד בסופו של דבר הוציא... איפה נולד הצורך בכלל? קודם כל, נובמבר 2022, ChatGPT בא לאוויר העולם והייתה מהפכה גדולה, רעש גדול, באמת מהפכה גדולה, וכתוצאה מכך הוועדה דנה ויצאה עם תוצר, עם מסמך מדיניות שפורסם בדיוק לפני שנה למוסדות החינוך, ואנחנו ככה הולכים לאורו, כמו שאומרים. אני מניח שלתלמידים ולמורים הצעירים ולתלמידים הצעירים, הרבה יותר קל לקבל את החידושים האלה, אבל מה קורה עם המורים הוותיקים שכבר הרבה זמן במשרד החינוך? איך הם מתמודדים עם הטכנולוגיה החדשה? לקח להם זמן להתמודד עם הרשתות, עכשיו גם בינה מלאכותית, מה את עושה להם? כן, אז אני קודם כל חייבת לומר שיש סוג של תפיסה שגויה בקשר לאימוץ טכנולוגיות אצל מורים ותיקים. מצאנו שלא מעט מורים ותיקים כן מאמצים טכנולוגיה, מהסיבה שא' זה גורם להם להתחדש, זה מונע שחיקה, וגם מחקרים מראים שזה מונע שחיקה, וזה מביא להם חדשנות לתוך הכיתה. אז יש כמובן את הצד הזה של מורים ותיקים שכן מאמצים, ויש כמובן את הוותיקים שלא מאמצים, ואנחנו קוראים להם הנמנעים, ומבחינתנו זה האתגר הגדול לפיצוח, ואנחנו פועלים בדיוק כמו שבכל חדר מורים יש איזו התפלגות נורמלית כזו, שיש את המאמצים, את אלה שזה נקרא early adapters, אלה שמאמצים טכנולוגיה איך שהיא פורצת לאוויר. יש עניין של מה חידושים עושים במקומות עבודה. אני יכול להבין את הפחדים של העובדים הוותיקים, אולי הם יהיו מיותרים. אולי הטכנולוגיה החדשה תתפוס את מקומם. אולי כבר לא יזדקקו לי כמו שיזדקקו לי פעם. אני מכיר את זה מהרבה מאוד מקצועות, מעולמנו, מעולם הטלוויזיה והרדיו גם, כן? וזה גם נושק אליכם. בהחלט, אז גם פה באמת האמירה שרווחת היא שהבינה המלאכותית תחליף לא מעט מקצועות, וגם בהחלט דוחות מראים את זה בתחום הכלכלה והשווקים, אבל בחינוך אנחנו יודעים להגיד דוחק אנשים החוצה. כן, כן. אבל בחינוך זה לא יקרה. בחינוך אנחנו מאמינים מאוד שזה לא יקרה, ונהפוך הוא בחינוך המורים צריכים את הכלים האלה כדי גם להתעצם וגם כדי להעצים. חינוך הוא מגע, הוא מבט בעיניים, הוא היבטים חברתיים, היבטים רגשיים, שפה הבינה או הרובוטים לא יכולים לתת את המענים הרגשיים. כרגע, נכון להיום בכל מקרה, אבל בגדול המטרה היא שמורים ירכשו את הכלים האלה כדי להעצים את המיומנויות שלהם. כן. אז איך באמת מכשירים את סגל
ההוראה? אז אוקיי, אז באמת מצאנו קודם כל שגולת הכותרת והדרך הטובה ביותר כדי לחולל שינוי בתוך בית ספר, זה קודם כל פיתוח מקצועי של מורים. הם המפתח כדי להוביל את השינוי. אז אנחנו עובדים בכמה רבדים. הרובד הראשון, אנחנו עובדים על התפיסה. מבחינתנו, אנחנו צריכים לעבוד על התפיסה של המורים. קודם כל, למה לי? למה לי בכלל להכניס בינה מלאכותית לכיתה? לפתח את הנכונות. בדיוק, לעבוד על המודעות, לעבוד על למה לי. ואחרי שאני מבין את הסגולות, את היתרונות, וגם כמובן את החסרונות והסיכונים שיש בשילוב בינה מלאכותית בשיעור, עכשיו בוא נצא לפרקטיקה. מה אני עושה עם זה בשיעור? אז אני הולך ולומד במסגרת הקורסים שלנו את המושגים, את השפה, איך לדבר עם המכונה, צריך לדעת לדבר איתה, זו שפה לכל דבר, ואחר כך אני מתחיל ללמוד את הפרקטיקה, איך זה נכנס לדיסציפלינה. אנחנו מאוד מאמינים באינטגרציה. once זה יושב בתוך הדיסציפלינה של המורה, זה יעבוד. חוץ מכניסה לדיסציפלינה, יש גם את ההיבטים שקשורים לקהילה לומדת. אנחנו מאוד מאמינים שמורה שנמצא בתוך קהילה, אז הוא מתפתח, והוא מתפתח מקצועית לכל אורך החיים שלו. צריכים לייצר מוטיבציות. בדיוק. ואיך עושים את זה? אז בשביל לייצר מוטיבציה, קודם כל חדשנות היא גורם מוטיבציוני מספר אחד. once יש איזה שהם כלים חדשניים, אז זה מעודד ומייצר רצון להתחדש. יחד עם זאת, יש בתוך, שוב אני חוזרת לחדר המורים, יש את ההתפלגות הנורמלית, שבה יש את אלה שמאמצים, ישר את הטכנולוגיה, ויש את אלה שמאחרים. אז המאמצים מאוד דוחפים את המאחרים. אז זה סוג של גם... את לא רואה בזה עניין של פערי גיל, למשל בשכבת המורים? אז יש פערי גיל. או גברים נשים? אז קודם כל, טוב, אנחנו יודעים להגיד רוב המורים הם באמת מורות. יחד עם זאת, אנחנו כן רואים על כל הקשת ועל כל המגוון את האימוץ של החדשנות. יש כאלה שבאמת טכנופובים וחוששים ממנה, ויש כאלה שמאמצים אותה בשתי ידיים, ושוב, אנחנו מנסים לקחת את המאמצים כשגרירים בתוך חדר המורים כדי להוביל לשינוי. זה סוג של... כן. אני רוצה לדבר בכלל על הבינה המלאכותית, בכלל על העניין העקרוני וגם על העניין של החינוך. יש פה הרבה מעבר לסוגיה של טכנולוגיה. כן. זה אמצעי, זה מאפשר, אבל הבינה המלאכותית כשפה זה הרבה מעבר לטכנולוגיה. אני אתן לך דוגמה, דווקא בגלל הקלות הרבה של השימוש בזה. יש בזה סכנה למשל של עצלות מחשבתית. יש בזה השתעבדות לטכנולוגיה, כמו שברגע שהמציאו את ה-Waze, אנשים הפסיקו לנווט לפי מפות, או לפי זיכרון שלהם, או מספרי טלפון. אנשים הפסיקו לזכור מספרי טלפון. אני ידעתי את כל מספרי הטלפון שהייתי צריך, ידעתי בעל פה, אתה כבר לא זוכר בכלל מספרי טלפון. הפסקנו לזכור, יהיה מהולדת, כל הדברים האלה שהם אנושיים, שפעם... כן. עכשיו, מה שזה גורם לנו, יש סכנה של זה, של עצלות מחשבתית קשה. איך אתם מתמודדים עם זה? אז זה בדיוק העיקרון. העיקרון הוא שהבינה היא לא תחליף אותנו במחשבה או בתהליכי הלמידה שלנו, אלא ונהפוך הוא. אנחנו מלמדים את המורים שלנו וגם את התלמידים. אבל זה כל כך מפתה. אז רגע. את צריכה לדעת לעשות שילוב בין הטכנולוגיה החדשה לבין העולם האנושי, כאילו, את יודעת, בני אדם. אז זה יושב בסופו של דבר על מיומנויות. הרעיון הוא ללמוד מיומנות של שאלת שאלות, מיומנות של ספקנות, מיומנות של הבנה של האוריינות התקשורתית. ברגע שאני יודע ואני מבין איך לשאול נכון את השאלה, איך לחלץ מידע בצורה מושכלת מהכלים השונים, מודלי שפה וכיוצא בזה. ברגע שאני עושה את זה, נכון, אז אני מקבלת פה כלים לחיים, והבינה לא יכולה להחליף אותי, לא בחשיבה ולא בביצועים. הכל נכון, מבחינת הסבר רציונלי, בפועל זה שוטה. זה כל כך מושך, שהיכולת לעמוד בפיתוי הולכת קטנה. תראי, את רואה פה עיתון על השולחן? כן. אני בין האחרוני קורא העיתונים. את יודעת, הרי הכל נמצא פה על הטלפון, אז למה לי ללכת ולקבל עיתון וזה? רק אני צריך להרגיש את הנייר, לפתוח אותו, לראות, להריח אותו. אבל בסדר, זה עולם של פעם. אנחנו צריכים להיות רלוונטיים, קודם כל, דבר ראשון, למציאות. אי אפשר שחדר המורים או כיתת הלימוד תהיה שונה שנות דור ממה שקורה מחוץ לכותלי בית הספר. חייבים לייצר את הסינרגיה הזו בין מה שקורה בחוץ למה שקורה בפנים. אז
אנחנו נדרשים לעשות את השינוי הזה ולשלב את הכלים. גם אנחנו מוצאים שזה משדרג אותנו. לא מעט מורים מדווחים על יצירתיות פתאום יותר גבוהה בזכות הבינה המלאכותית. היא פותחת רעיונות, היא מאפשרת לך לגלות עולמות חדשים, ומאפשרת לך להעביר רעיונות לידי ביטוי. איך את רואה את היתרונות בשילוב של הבינה המלאכותית בהליכי הלמידה, למשל? אוקיי, בכל מה שקשור לתהליכי למידה, אני יכולה לתת דוגמה, אוקיי? למשל, אני מורה להיסטוריה ואני מלמדת על עליית הנאצים לשלטון. אני יכולה לבקש מהתלמידים לחפש בגוגל מידע, ואני יכולה לבקש מהם להיכנס ל-ChatGPT או לקלוד, כן, לכלים שהם מודלי שפה, ולשאול את הבינה המלאכותית שאלות שהן ברמות חשיבה מאוד גבוהות. אחרי שאני אשאל שאלות, קודם כל כתיבת, עצם היכולת שלי לשאול שאלות, זה כבר מיומנות של חשיבה גבוהה. ברגע שאני כותבת את השאלות אצל קלוד או אצל ChatGPT, אני מקבלת מגוון של תשובות. עכשיו בוא נתחיל לראות אם התשובות שהבינה נתנה, קודם כל הן נכונות. אז אני אעשה סוג של מהימנות. עד עכשיו תלמידים, כשקיבלו עבודות בהיסטוריה למשל, או במקצועות הומניים, היו נכנסים לוויקיפדיה, ומעתיקים כמעט copy-paste אחד לאחד, במקום לחשוב, שזה תפקיד בית ספר, לפתח חשיבה, איך אנחנו בביקורת וכל הדברים האלה, מעתיקים as is מוויקיפדיה, בלי לחשוב פעמיים. אנחנו התמודדנו עם זה. אפילו לא משנים את השפה. כן, זאת אומרת, נשארים אותם טקסטים. אז עכשיו על אחת כמה וכמה, כשיש לי את הבינה המלאכותית, ואפשר לעשות דברים בלי שאת יכולה להרגיש בכלל בהבדל. אז אני אתייחס ברשותך. אז קודם כל, היום אנחנו דורשים מהתלמידים להביא העתק, כן, קופי, נספח בגוף העבודה, של ההתכתבות שלי עם הבינה. זה סוג של מקור שמאפשר לי כמורה, כן, כבעלת תפקיד, כמורה, לבחון את מידת המיומנות והידע שהתלמיד רכש בתהליך הלמידה. אז קודם כל, אנחנו מכירים, שמים את זה על השולחן, כן, משתמשים בבינה מלאכותית, גם הבגרויות הולכות ומקבלות גם את המקום הזה. אז דבר ראשון, כמו שאמרתי, מקור מידע. ויחד עם זאת, אנחנו לא מסתיימים ברמה הזאת של בוא נעשה העתק הדבק של הטקסט, אלא אני גם דורשת מהתלמיד חלופות בהערכה. מה זה חלופות בהערכה? אחרי שלמדת את התוכן, בוא תיצור לי תוצר שהוא ויזואלי, כן, באמצעות כלי בינה מלאכותית. לדוגמה, אחרי שחקרתי על עלייתו של היטלר לשלטון, עכשיו בוא נייצר איזשהו סמל שמביע את הערכים של אותם התקופה, אוקיי? או המסרים של אותם התקופה, של אותה תקופה. אז אני אלך לדלי או לכלים. אבל זה ידע, זה מיומנות. ברגע שאני יודע לייצר גם תוצרים ויזואליים, אני גם צריך אחר כך לעמוד מול קהל ולתקף ולהגיד למה כתבתי את זה, למה יצרתי את זה. יש פה גם תהליכי של פרזנטציות, של עמידה מול קהל. זה לא נגמר בלקבל עבודה כזה ראה וקדש. לא. התלמיד נדרש גם בעצם לעמוד מול קהל, מול הכיתה שלו, וגם לתאר ולספר את תהליך הלמידה. יש פה גם היבטים, סליחה, רגע עוד דקה, היבטים מטה-קוגניטיביים. זאת אומרת, אנחנו עושים רפלקציה אחרי כל עבודה. אז ברגע שאני עושה רפלקציה, אני גם מתאר את מה שעברתי במסע המשותף עם הבינה המלאכותית. אני מקשיב לך, ולא יכול להימנע מלשאול, הרי זה יוצר פערים אדירים בין תלמידים, שלא לדבר בין אוכלוסיות חזקות לחלשות. זה יכול להיות בתוך בית הספר, בין סוגים שונים של תלמידים. זה יכול בין מרכז לפריפריה, בין בתי ספר שונים. זאת אומרת, שאם היו פערים, אנחנו מגדילים את הפער בכמות, ברמות שלא היו קודם לכן. אכן, זו דאגה. זו בהחלט דאגה של כולנו, השוויון הזדמנויות והצמצום פערים. ופה באמת המשרד פועל בהקשר הזה אחד. זאת אומרת, התפקיד שלכם להרים תלמידים חלשים הוא לאין ארוך הרבה יותר ממה שאתם עושים עד עכשיו. כן, יש פה עוד עבודה, אין ספק, ובצמצום של פערים בשילוב בינה מלאכותית, באמת הדרך היא עוד רבה. מה יותר מהיר, הכנסת הבינה המלאכותית או צמצום הפערים? יש לי תחושה שהבינה המלאכותית תחדור הרבה יותר מהר ממה שמשרד החינוך יצליח לצמצם את הפערים. לא כי משרד החינוך לא בסדר, כי באופן טבעי התהליך הוא ארוך יותר. אז רגע, אז קודם כל צמצום פערים יש לו כמה היבטים. אם זה בהקשרים של הישגים לימודיים, קריאה, מתמטיקה, מיומנויות, אוריינות, כן, אוריינות. אז פה בהחלט הבינה גם יכולה לבוא
ולסייע. יש המון כלים דיגיטליים שמסייעים לתלמיד בהתאמה אישית, כדי לשפר את ההישגים הדיסציפלינריים הספציפיים האלה. אבל בהקשר של נגישות לבינה, פה יש פערים. זאת אומרת, יש אזורים בארץ, ובמחוז מרכז יש גם פריפריה, שבהם אין להם מספיק נגישות לתשתיות אינטרנט ולמחשבים ולכלים. אז פה, מאז שנכנס עולם הגפן למנהלים, יש בעצם את הכוח לרכוש לא מעט ציוד, כדי שיוכלו לצמצם את הפערים. חוץ מזה, אני אבוא ואגיד שיש לא מעט תוכניות מאוד מוצלחות של משרד החינוך, כמו המקפצה ומקוונים אלייך, שנותנים בדיוק את המענים האלה. קורסים מקוונים לתלמידים ולמורים ללמידה עצמאית, בכל מקום ובכל זמן. את יודעת, כי צמצום הפערים זה לא רק על השלב הזה בחיים, אלא על הרבה שלבים קדימה שלהם. וזה חשוב, אני לא צריך לשכנע אותך בחשיבות של צמצום הפערים ובשוויון ההזדמנויות, אבל זה חובה אלאית לעשות את זה. כן, בהחלט, בהחלט. זה גם אחד הערכים שאנחנו הולכים לאורם. איך אתם רותמים את ההורים? את יודעת, ההורים צריכים לתקשר עם הילדים שלהם גם בענייני הלמידה. בהחלט. אם פעם עוד היו מבקשים את עזרתנו כהורים, היום... אז כן, אז בהחלט יש בתי הספר, אחת המטרות שהם שמים לרגלם זה את הנושא של איך הם מחברים את הקהילה קרי ההורים, לתוך בית הספר. ומה שהם עושים, מעבירים לא מעט הרצאות וסדנאות גם להורים בהקשרים האלה של שימושי בינה מלאכותית. ואז כשהתלמיד מגיע הביתה ומספר, אז ההורה יודע ומכיר את השפה. אז זה דבר אחד שעושים. ולמה נקודת הנחה שכשהתלמיד מגיע הביתה הוא מספר? בסדר, אני רק אומרת שבמידה וזה קורה, כן. נקודת המוצא שלה אולי לא נכונה, הוא לא בהכרח, התלמיד או התלמידה, הם לא בהכרח מספרים או משתפים, את יודעת איך זה. כן, נכון, נכון. ובכל זאת, תשמעי, חלק מהעניין, כדי שנוכל לעזור לילדים שלנו, או כדי להבין מה הם עושים, זה לדעת את הכלים, להשתמש בכלים שהם משתמשים. אז קודם כל ההורים מקבלים כל שנה גם מסמכים מבית הספר, וגם יש פרזנטציות שמנהלות ורכזות תקשוב עושות בבתי הספר גם לקהילת ההורים. אז קודם כל ברמת החשיפה, ההורים גם נדרשים לחתום בעבור שימוש בכלי בינה מלאכותית בגילאי העל יסודי, אז הם נמצאים שם, ויחד עם זאת יש גם את ההיבטים של ההכשרות וההדרכות, שגם הרשויות נותנות פה מענים. איפה? יש רשויות שמלמדות את ההורים, זאת אומרת, כקורסי העשרה במתנסים ובכל מיני מסגרות בלתי פורמליות. את הרי יודעת כמוני שההורים יישארו הרבה מאחור. זה תלוי, קודם כל זה תלוי איפה. יש הורים מעולמות ההייטק ומעולמות הבינה שמגיעות... אבל את מדברת על אזור מאוד מיוחד של עולמות ההייטק. ואני מנסה להבין במקומות שהם פחות חזקים. במקומות שבהם ההורים לא בדיוק... מתמצאים בתחום ההייטק ובעולם הרשתות החברתיות וביכולות האלה. ופה אני רוצה להבין, כי צריכים לתת לזה חשיבה. זה נחמד וזה טוב שמשלבים בינה מלאכותית ככלי למידה, אבל אני לא יכול להתנתק מהמעגל הסובב. איך עושים את זה? אז כפי שציינתי, הרבה מאוד הדרכות, הכשרות וחשיפה. זה הדרך, זו הדרך. הפערים יהיו. אנחנו לא מטאטים אותה מתחת לשולחן או השטיח, וכן. אז אולי אנחנו מקדימים את המאוחר, אולי כדאי לנו עוד לחכות עם זה? לא, זה אני יכולה להגיד לך בוודאות שלא, ממש לא. הקדמה פורצת, היא בכל רגע נתון יוצאת איזו אפליקציה חדשה או תוכנה חדשה או תכונה חדשה שיש לה בינה, וככל שאנחנו נרחיק, הפערים יגדלו. אגב, את מכירה תופעה של מורים שלא מוכנים להשתלם בזה? אנחנו לא שומעים את זה בריש גלי, אבל אנחנו יודעים שיש אוכלוסיות שהן חוששות או מתכחשות או אידיאולוגית לא מעוניינים להיכנס לעולם הזה. אבל בבוא היום לא תהיה להם ברירה. אני בטוח שאת באופן פרטי מודעת לסכנות שיש בבינה המלאכותית. אני מדבר דווקא עכשיו על סכנות של חשש לפגיעה בפרטיות. הניצול לרעה,
יש בזה? מה המדיניות של משרד החינוך? אז משרד החינוך מאוד מאוד חשש בהקשרים האלה של פרטיות המידע והבטחת המידע של התלמידים, שזה בראש סדר העדיפות של המשרד, לדאוג לפרטיות ולשלומם של התלמידים, שלומם הווירטואלי כמובן, במקרה הספציפי הזה. שיכול לגלוש גם בהחלט, גם לעולם הפיזי. כן. נכון, אתה צודק. ואני אומר שלשם כך יצא מסמך מדיניות שמסדיר את העניין, סוג של רגולציה, שאומרת את הדבר הבא: גילאי 13 ומטה, המורה נוגעת בכלי הבינה המלאכותית, התלמיד רק חשוף לזה ברמת ההיכרות. אבל מגילאי 13 ומעלה, כיתות ח' ואילך, פה צריך הסכמה של ההורים בכתב לתהליך, והתלמידים יכולים בהחלט לעשות שימוש בכלים. מאיזה גיל הטיקטוק מוגבל? כן, את זה אני יודעת. וכמה באמת מקשיבים לזה? וכמה באמת שומעים למדיניות? אז קודם כל, טיקטוק במערכת החינוך לוקחת חלק בהיבטים מסוימים בשכבות הגיל שמותרות, שזה העל יסודי ואילך. יחד עם זאת, תראה, הנושא של רגולציה, והמשרד שם את זה על השולחן, ויש פה מושג שנקרא אחריות. כל אחד וכל אדם במערכת צריך לקחת אחריות. אחריות על התלמידים, אחריות על עצמו, אחריות על התהליכים שהוא מביא לתלמידים שלו, אז זה נופל וקם על אחריות. ואיך אנחנו מיידעים בצורך באחריות? זאת אומרת, אנשים צריכים להיות מודעים לזה. אז זה בדיוק מופיע בסילבוסים ובתוכניות ההכשרה למורים, ואני לא ציינתי קודם את רכזי התקשוב בבתי הספר, שאחד התפקידים שלהם הם סוכני השינוי שלנו בכל מה שקשור לבינה המלאכותית. זה אחד הדברים שהם עושים. הם עובדים עם המורים על סייבר והבטחת מידע. יש גם את השבוע הלאומי לגלישה בטוחה, ששם גם המשרד בשיתוף עם עוד אגפים, מינהל חברה ונוער ושפי, יחד כולם רותמים את הידיים כדי להוביל שינוי גם בהקשרים האתיים והערכיים בהקשרים האלה, כן. אני חושב שלעניין האתי צריכים לתת דגש אני מסכימה. אתיקה זה באמת גולת הכותרת בכל מה שקשור לבינה מלאכותית, כן. ואיך אנחנו מיישמים את זה? אז קודם כל אנחנו עובדים על תאום ציפיות גם מול התלמידים. אני יודעת להגיד שהיום בכל שילוב של טכנולוגיה בכיתה, דבר ראשון עושים תאום ציפיות עם התלמידים. עשה ואל תעשה. מה נכון לעשות, מה לא נכון לעשות, ומה ההשלכות של זה. אז זו פעולה ראשונה של תאום ציפיות והכוונה. אי אפשר להתחיל שום תהליך למידה בלי לדבר על ערכים. אז מתחילים עם זה, עם אתיקה, עם ערכים. יש לכם תורה, יודעים, מלמדים אותם לפני משתמשים בזה? בהחלט, יש לנו תוכנית שנקראת חיים ברשת, מוגנות ברשת, שכוללת בתוכה גם היבטים של סייבר והבטחת מידע, גם בהיבטים של רגשיים וחברתיים, בין אם זה באמת דברים שקשורים לשימוש ולרעה בבינה מלאכותית כדי לפגוע באנשים אחרים, אז תלמידים אחרים. התופעה של פגיעות מיניות והטרדות מיניות ושיימינג, אם זה קיים עכשיו ברשת, אז בבינה המלאכותית היכול להיות שזה פי כמה וכמה. נכון, אז אנחנו עובדים על זה, זה פועל יוצא של חינוך. בשורה התחתונה זה חינוך. זה לא ללמד את הכלי as is, וגם לא ללמד דיסציפלינה as is. בתוך דיסציפלינה או בתוך מיומנות יש גם היבטים רגשיים, חברתיים וערכיים. אז מתחילים עם הבסיס, שזה בעצם הערכים. ואחרי שמטמיעים את הערכים, עובדים על המיומנות. עכשיו אנחנו רק שנתיים. כמה אחוז אגב תופסת היום הבינה המלאכותית במערך הלמידה? עוד לא נבדק בצורה ככה מקצועית ומסודרת, אבל אני שומעת על לא מעט בתי ספר שמשתמשים. אני יכולה להגיד שברמת בית ספר, כמעט בכל בית ספר 20% לחדר המורים כבר שם. ואנחנו בתהליך. עכשיו בואי ניקח 5 שנים קדימה, איפה נהיה? וואו, 5 שנים קדימה, אז קודם כל, כן, אז קודם כל, אני אנסה לתאר את זה, אני רואה את עצמי, אני רואה את המורה ואת התלמיד והתלמידה נכנסים לתוך בית ספר, ויש להם סוג של אבטר, סוג של בוט, מנטור וירטואלי שמלווה אותם לאורך כל היום, גם בתוך בית ספר וגם מחוץ לבית ספר, והוא זה שמתאים להם את התכנים הלימודיים, הוא זה שאומר להם, תשמע, אתה טוב בחשיבה ביקורתית, אתה מאוד יצירתי, אני אנגיש לך
את התוכן הזה והזה. הוא יודע לזהות את סגנון הלמידה שלי, הוא יודע מה נכון לי, והוא זה שמלווה אותי לכל אורך חיי במערכת החינוך, מה שיאפשר למורים לעבוד מאוד חזק על המיומנויות הרכות, על ההיבטים החברתיים, הרגשיים, והדיסציפלינות, בעצם כל העולם הדיסציפלינרי, כל העולם של התוכן ושל הידע, יהיה באמצעות האבטרים, הבוטים, הווירטואליים. את מייתרת אותי כמורה. לא, ונהפוך הוא. מורה היום מתמודד עם 35 תלמידים בכיתה. אם היה לו עוזר הוראה וירטואלי, העוזר הווירטואלי יכול לדעת מה ההרגשה של אותו תלמיד או תלמידה באותו יום? יש מחקרים שאומרים שכן, ויש כלים כבר שבודקים את זה ושזה אפשרי. אבל מה שיפה פה זה שהמורה בלחיצת כפתור יכול לדעת מה מצב הרוח של התלמידים שלו בכיתה, מי צריך מענה דיפרנציאלי, מי צריך עכשיו חיבוק, מי צריך עכשיו שיח רגשי. וזה הטכנולוגיה. איך הוא בעצם יכול לדעת את זה? כי המערכות היום מאוד מאוד חכמות, והן מנטרות את הלך הרוח בכיתה, והיא יודעת להגיד שאחוז מסוים מהכיתה עכשיו לא מרוכז, אחוז מסוים מרגיש אולי קצת בדידות, ואחוז מסוים פנוי ללמידה. אז אני כמורה אקבל סוג של דשבורד, ואני אוכל לעשות עבודה. אז אם הכלי של הבינה המלאכותית היה מאומץ בזמן הקורונה, וואו. שיטת הלימוד הייתה לגמרי אחרת. כן, וואו, זו הייתה באמת חוויית למידה טובה. אם זה היה לנו אז, כן. יודעת מה הבעיה? זה מייתר את המורה או את המורה. רגע, שוב אני אומרת, מורה ומורה לא יתייתרו. התפקיד שלהם, לפי דעתי, הוא forever, וגם כל המחקרים והסקרים מראים את זה. שוב, מה הסיבה? שצריך את המגע וצריך את ההסתכלות בלבן של העיניים וצריך לעשות תהליכי חברות בתוך הכיתה, ומי אם לא מורה יעשה את זה. אני יכול עכשיו להגדיל את הכיתה מ-35 תלמידים בכיתה גם לכיתה של חדר הרצאות באוניברסיטה, של 100 תלמידים בכיתה, אין שום בעיה בכלל. אז רגע, פה זה כבר אלמנט אחר. בזכות הטכנולוגיה, יש לי אפשרות כן לעשות סוג של, מה שאתה מציע, זה רב גילאיות. להכניס לתוך בית ספר, לייצר סוג של רב גילאיות, או מספר תחומים שילמדו יחד, זה כן שעובר שגרה. יש בתי ספר שעושים את זה ללא קשר לבינה מלאכותית, נכון. שככה אבל עכשיו הבינה, היא תאפשר את זה, כי היא תסרוק את הנתונים, היא תנטר אותם, היא תנתח אותם, והיא תגיש למורה על מגע של כסף את הנתונים. זאת אומרת, לא רק זה שזו טכנולוגיה חדשה, היא אפילו טכנולוגיה שהיא חוסכת לנו בסופו של יום הוצאות במערך החינוך. יכול להיות מאוד שכן, אין ספק שהיא תייעל למורים, לעובדי ההוראה ולמורים את העבודה שלהם, הרבה בזכות האוטומציה ותהליכים מהסוג הזה, וזה יפחית עומס על המורים. מפחיד אותך? לא, ונהפוך הוא מרגש אותי, מאוד. כל אחד כמובן מאיתנו מתרגש מדברים אחרים, וזה בסדר. כן. אז זה מה שאת רואה אותנו עוד שנה, עוד 5 שנים. כן. זה הרצאות באוניברסיטה, מגילאים שונים, בתי הספר בכלל ממגוון גילים של ילדים, נכון? כן, ולכל אחד יש עוזר הוראה אישי, או בוט שמלווה אותו, ותומך בו לכל אורך הדרך. המורים יודעים את זה? הם מודעים לזה? כן, יש לא מעט מורים שיודעים, לא כולם, אבל אנחנו בדרך לשם. אני שמח לשמוע שאת מאוד מאוד אופטימית. מאוד. זאת רוח נהדרת. אורית טאטי, הרבה תודה לך על שהשארת אותנו, באמת השארת אותנו. תודה. אני יוסי אינדור, שילכו לנו רק טוב, להתראות.